Voilà. Gambus nemen, gaan. Opa! Wow! Wat is er? Gaan tafse takado. Jefe, jefe. Massive tackle from Ben Kirschberg. Ben Kirschberg. And they lost that ball. The scrum. Yeah, c'est pas Zoom. Big scrum. Scrum. יופי, יוני, יופי! עכשיו רעננה עם התקפה, נגב עם טאקל יפה. חבל. החוטף מן הטיסטיס. טיסטיס כבר נכנס לפוזישן. ג'ונה עם כניסה יפה ועזרל עכשיו עם מריצים לקו. עכשיו התקפה, איש גדול עם חיתוך יפה עם קקון. קקון מחזיר לאיש גדול. בורלס, אייל בורלס, הילד הנהדר שלנו. איזה יופי של מסירה של אפריקה, חבל. עכשיו אדריאן. ופורט פס.